יופי. אז ערב טוב, כבוד הרב, אנחנו בלייב עכשיו. ערב טוב ומבורך. ערב טוב ומבורך, אכן. אני חושבת שמכיוון שטיפה לאחרנו בגללי, אז אנחנו נתחיל פשוט בזמן, אנשים יצטרפו תוך כדי, בסדר? בסדר. אוקיי. אז ערב טוב לכולם, שמי מירי טופמן, אני עורכת דין לגיל השלישי, ואנחנו בלייב של שיחות בשניים, שבעצם מדובר במפגשים עם אנשי מקצוע שעוסקים בגיל השלישי או נוגעים בתחומים שקשורים לגיל השלישי, והמטרה היא באמת לחשוף את כולם לכל מיני נושאים, למידע חשוב, בתקווה לעזור לכמה שיותר אנשים בנושאים האלה. והערב אנחנו הולכים לדבר על נושא מאוד רגיש וקשה. מדובר על בעצם שאלות הלכתיות ואתיות שעולות בנוגע להכרעות רפואיות וטיפוליות לקראת סוף חיים, וגם כל מיני שאלות שקשורות לדמנציה בנושאים האלה. ואיתי נמצא כבוד הרב גנזל, שהוא מנהל מרכז האתיקה של צוהר, כדי לשוחח איתי על הנושאים האלה. אז קודם כל תודה רבה רבה שאתה פה. בוא תציג את עצמך בבקשה, וגם את המיזם של צוהר. תודה, ערב טוב, ערב טוב לכולם. צוהר, ארגון רבני צוהר, מונה 1,000 רבנים ורבניות, עוסק בשלל גדול ורחב של נושאים. אנחנו נדבר רק על מרכז האתיקה של צוהר, שעוסק גם הוא במגוון עצום של נושאים אתיים, לאו דווקא רפואיים. בתוכם יש פרק מאוד חשוב שעוסק באתיקה רפואית, בביו-אתיקה ובאתיקה רפואית. ואם אני עכשיו מצמצם עוד יותר, נתקלנו בשנים האחרונות בהמון שאלות שעוסקות בסוף החיים. בשאלות שקשורות להוראות מקדימות, בשאלות שקשורות להתנהגות עם אדם שיש לו דמנציה, בשאלות של חולה הנוטה למות, בשאלות של הזנה, החייאה, הנשמה, כמות עצומה של שאלות. ומתוך כך הבנו שיש צורך עצום בציבור לקבל מענה, והמענה הזה הוא הלכתי, יהודי, מסורתי, לצד משהו אפילו יותר גדול מזה, ולכן הקמנו את התוכנית הזאת, שכוללת מוקד ש-24/6 עונה לשאלות או מקבל פניות ומעביר, וצוותים. גם זאת בשורה עצומה, צוותים שכוללים רב ועובדת סוציאלית מתוך הבנה, ונדמה לי שזה הדבר הראשון בעולם, לפחות שאני מכיר, שרב ועובד סוציאלית מוכשרים לעבוד ביחד עם ציבור כצוות, לא שהם נפגשו לאיזושהי פגישה, הם עברו את אותה הכשרה, הם עוברים את אותם השתלמויות, את אותם אימונים לצורך העניין הזה, והפגישה הזאת היא פגישה מרגשת מאוד, משמעותית מאוד, הפגישה היא בדרך כלל בת שעה, אם צריך תהיה פגישה נוספת, והיא כוללת 75% מהזמן הקשבה, הקשבה פעילה למשפחה. אנחנו דורשים שהפגישה תהיה עם כל בני המשפחה, לא רק עם מי שעל פי חוק מוסמך לקבל החלטות. המטרה היא שהמשפחה תקבל החלטה באחד, וכיוון שאנחנו יהודים על הרבה מאוד אנשים, בין אם הם שומרי מצוות, בין אם הם לא שומרי מצוות, בתחנה הזאת של סוף החיים, מבקשים שההחלטה, במיוחד אם ההחלטה היא להרפות, אני אגיד רגע את זה בשפה בוטה, שאלוהים מאשר את זה. ואם לא, אז המסורת היהודית אומרת משהו ברור בעניין הזה, וזה באמת מרגש מאוד, קורע לב, מצד שני מלא בעוצמה, כי משפחה שמסוגלת להתאגד סביב החלטה, ושההחלטה תהיה פה אחד, זאת משפחה שיכולה אחר כך להמשיך לחיות עם ההחלטה הזאת, נקיפות מצפון כנראה תמיד יהיו לכולם, אבל אנחנו חייבים לעשות את מה שניתן כדי שהמשפחה תקבל החלטה, היא תהיה שלמה עם ההחלטה, ושההחלטה הזאת תהיה על פי ההלכה, על פי האתיקה היהודית. אני גם אגיד שבישראל הרבה משפחות הן כוללות גם אנשים דתיים, גם אנשים לא דתיים, ואז זה עוד יותר מורכב השאלה של מקומה של ההלכה והמסורת היהודית בשאלות הללו. אולי עוד משפט אחד ותכווני אותי, יש לנו אתר גדול מאוד, ממש, שנקרא גם צוהר עד 120, שבו אפשר למצוא המון חומר, ככה מי שמתעניין, מי שרוצה להכיר יותר, המון חומר מגוון, מסודר,
ניירות עמדה, מאמרים, שאלות, וגם אפשר לפנות אלינו דרך האתר, גם בוואטסאפ, גם במייל, וגם כמובן בשיחות טלפון. אז קודם כל, אנחנו באמת נעלה אחר כך את הפרטים של האתר, כדי שאנשים אם ירצו אחר כך יוכלו באמת להיכנס ולראות. באמת אכן יש בה המון המון מידע, אני נכנסתי לאתר והוא אכן מלא מידע וחשוב. אני רוצה שנתחיל קצת עם שאלות, כי ודרך אגב לצופים, אם יש לכם שאלות ספציפיות ואתם רוצים להעלות את זה, אז אתם יכולים לכתוב לי את זה בקומנטס למטה בפייסבוק, ואנחנו ננסה, אם אפשר, לענות עליהם. אז בוא נתחיל בכמה שאלות שחשבתי שמעניינים את הקהל, לפחות ממה שאני רואה מהלקוחות שלי. לגבי למשל החייאה, מה העמדה של ההלכה או העמדה האתית של ההלכה לגבי ביצוע החייאה בחולה המוטל על ערש דווי? אז באמת את אמרת, ניסחת נכון ויפה את השאלה, שאנחנו מדברים על, אני אקרא לזה בשם כל אלה, אני חולה הנוטה למות, מפני שלפני כן גם החוק לא מאפשר בחירה מה לעשות בדברים הללו. אני אומר כך, מצד אחד, החיים הם לא שלנו, הם פיקדון, ואדם לא יכול לבחור לסיים את חייו, ההלכה מתנגדת לכל סיום אקטיבי של החיים, זה צד אחד שצריך לשים במשוואה. בצד השני, כאשר מדובר בחולה שהוא סובל, או במקרים שבהם מדובר על ללא תוחלת של רפואה וימיו ספורים, אז אין חובה הלכתית לעשות פעולות הירואיות כדי להאריך את החיים. פעולות הירואיות משמע החייאה, הנשמה, זה קצה אחד מאוד מאוד משמעותי, מאוד ברור, לקצר חיים זה בוודאי אסור, כאשר אדם מאוד סובל וימיו ספורים, או כאשר אין תוחלת ברפואתו, ולא ניכנס עכשיו לפרטי הפרטים, אז מותר, ודאי אם זה רצונו של החולה, אז מותר לו לבקש את זה, וגם במקום שמשארים, שזה רצונו של החולה, כגון שהוא התייחס למקרים בעבר, אצל הורים וכדומה, או שחושבים לאור הסבל והאיסורים, אז מותר להימנע, בשב ואל תעשה, מפעולות שהן הירואיות. בתווך שבין פעולות הירואיות מצד אחד, בצד השני נקרא לזה דברים מאוד מאוד בסיסיים, חמצן, נוזלים, הזנה, יש הרבה מאוד שאלות של איפה אנחנו עומדים, אבל אם לסרטט את הגבול הראשון, פעולה אקטיבית היא תמיד אסורה בכל מקרה ובכל מצב, פעולה הירואית להערכת חיים, כאשר כמו שציינת, חולה על ערש דווי, סבל וכדומה, מותר להימנע ממנה, ולפעמים אפילו מצווה להימנע ממנה. אני רוצה רק לחכות לאנשים שנמצאים, ותתקן אותי כמובן במקום, שאנחנו מדברים בעצם על מצבים שבהם יש לאדם סך הכל לפי הרופאים 6 חודשים לחיות, ללא קשר לטיפול הרפואי שהוא מקבל, הוא מוגדר לפי החוק כנוטה למות, ואז נכנס לתקן השאלות האלה שאנחנו בעצם מדברים עליהם עכשיו, נכון? בעצם אנחנו מדברים על התקופה הזאת. נכון, כשהתקופה הזאת משליחה לשאלה אחרת, והיא כשאדם יש לו היום את האפשרות לכתוב הוראות מקדימות, אז בעצם הוא יכול לחשוב על השאלה מה הוא היה רוצה שיעשו איתו בעתיד, במצב המוגדר כחולה הנוטה למות, בלי שהוא יכול שהוא רחוק שנים ארוכות מאוד מהזמן הזה, ובכל זאת אנחנו נשאלים לא פעם, האם מותר לכתוב כך או אחרת בתוך ההוראות. נכון. אנחנו נדבר, ושוב, להבהיר לאנשים בבית, שאנחנו מדברים פה על המסמכים של משרד הבריאות, יש מסמכים מסוימים של משרד הבריאות שאפשר להוריד אותם מהגוגל, ששם יש כמה טפסים, כמה אפשרויות, ואחד מהם זה בעצם באמת לכתוב הנחיות ספציפיות, בין לעשות או לא לעשות, במידה ואדם מוגדר חלילה כנוטה למות, ואז באמת מגיע השאלה, מה מותר ומה אסור באמת לפי ההלכה, איזה הנחיות אני יכול או לא יכול לתת, אבל יש גם שאלות שעולות,
שהם לאו דווקא דברים שהבן אדם חשב עליהם מראש בתפסים, ואז המשפחה נכנסת לאיזושהי מרבולת גם רגשית וגם הלכתית, וכאן אנחנו נמצאים פה עכשיו לענות על כל מיני שאלות, סיטואציות כאלה גם כן. נכון. אוקיי. מה לגבי פעולה הזנה? יש מקומות שאפשר, יש מצבים שאפשר להגיד פשוט להפסיק עם פעולות הזנה לבן אדם חולה שהוא... זאת שאלה מצוינת. אני חושב שהשאלה הכי קשה, הכי קשה בסוגיות הללו, זה סוגיית ההזנה. כי מצד אחד, הזנה באופן פשוט נמצאת בצרכים הבסיסיים של האדם. זאת אומרת, יש חמצן, יש מזרים ויש הזנה. זה נקודת המוצא הפשוטה. בקצה ישנם מצבים לקראת סוף החיים, שבהם הגוף לא כל כך זקוק להזנה, הוא מכין את עצמו לסיום החיים, ורואים שהוא גם ללא הזנה הוא מסתדר, אבל זה ממש בקצה של הקצה. בתווך, הזנה יכולה להיות דבר שמנווה בייסורים בפני עצמו, תלוי בשיטת ההזנה שמשתמשים בה. ויש מנעד של אפשרויות, יותר יעילות ופחות יעילות, אבל גם יותר מייסרות ופחות מייסרות, חלקם כוללות ניתוח, חלקם כוללות זונדה, לא ניכנס עכשיו לפרטים, ולכן השאלה הזאת צריכה באמת להיות מוכרעת לגופו של עניין. יש מצבים שבהם ניתן להסתפק במוזלים שכוללים בתוכם גלוקוז, מלחים ומה שגוף זקוק לו, יש מקרים שבהם זה באמת מותר, אבל הייתי אומר, מכל השאלות, אלה השאלות הכי קשות, הכי מורכבות, שצריך באמת להכיר את המקרה, להכיר את הפרטים שלו, לראות את הסיכום של התיק הרפואי ולהתייחס לזה אופרטיבית, אבל בגדול, הזנה נמצאת בדיוק בתווך שבין מצד אחד היא עונה על צורך בסיסי וצריך לספק לכל אדם באשר הוא אדם, מצד שני יש מצבים שהיא עצמה יוצרת ייסורים, ופה הדיוק שביניהם מחייב ממש שאלה לגופו של עניין. אוקיי. מה לגבי בן אדם שהוא בעצמו גוסס להפסיק את הטיפול בו? אז קודם כל, כמובן, אדם, אני לא רוצה להתייחס לגוסס מפני שזה כבר פרט קטן, לא פרט קטן, פרט גדול, אבל היבט אחד של הסוגיה, בהנחה שאנחנו מדברים על תקופה שבה החוק בכלל מאפשר לבחור מה לעשות ומה לא לעשות, אז כאמור, מבחינה הלכתית, הוא יכול לבחור, הוא לא יכול לבחור לסיים באופן אקטיבי את החיים, הוא כן יכול לבחור לא להאריך את החיים, תישאלנה כל מיני שאלות האם לטפל במחלות מלוות, שוב, אני לא רוצה להיכנס לגוסס, אבל בואו נדבר על חודשים ולא על זמן קצוב כל כך, אז תישאלנה כמו כל מיני שאלות של טיפול בסוכרת, טיפול במחלות נוספות. באופן עקרוני, העמדה של האדם שאומר, אל תאריכו את חיי, מספיק, אני לא רוצה להמשיך, בתנאים האלה היא תהיה מרכזית מאוד, וצריך להקשיב לו ולשמוע לו. שוב אני אומר, יש גבול למה שניתן לעשות מבחינה הלכתית, אבל באופן בסיסי, עמדתו של האדם לא לקצר את חייו, אלא שלא להאריך את חייו, במקום שהוא סובל, או במקום שבו אין תוחלת ואופק רפואי, יש משקל גדול מאוד מאוד לרצונו של האדם, מתוך כבוד עצום לאדם, ובוודאי לאדם הסובל. אני רוצה לשאול שאלה שקשורה לנושא של לדבר קצת על חולים של דמנציה. הרבה פעמים אנשים מגיעים עם דמנציה, ונשאלת השאלה אם אפשר להגיד להם, לא יודעת אם שקר זה כל כך מילה יפה, אבל נגיד הם שקר לבן אולי, אם אפשר לא להגיד להם את כל המצב הרפואי שלהם האמיתי. כן, האמת שהשאלות שנוגעות לדמנציה, לאדם שיש לו דמנציה, הן שאלות שמקיפות עולם שלם, מעסיקות שנים ארוכות את בני המשפחה,
אין, אני חושב, נושא שמקיף פרק זמן כל כך גדול, כמו משפחה שאחד מבני המשפחה יש לו דמנציה והמשמעויות שלה. אז קודם כל לגבי השאלה עצמה, האם להסתיר מידע מחולה, אז אנחנו מקפידים לא להסתיר מידע מחולה. הסיבה להסתיר מידע במקום שחושבים שהמידע יגרום לנזק. ופה צריך זהירות גדולה מאוד בשאלה הספציפית הזאת. אבל אני חושב, אם להרחיב רגע את השאלה שלך, שאלת אמירת אמת או אי אמירת אמת, היא מלווה את כל החיים. אני אתן סתם דוגמה שנשאלנו השבוע. משפחה שהאבא יש לו דמנציה והוא משוכנע שלא מטפלים אותו מבחינת טיפול שיניים, והוא כל פעם דורש ללכת עוד פעם לרופא שיניים. אין מה לעשות, הוא קיבל הכל, הכל מצוין, אבל הוא משוכנע שזה ככה. מה המשפחה אמורה לעשות במקרה כזה? או שאלות של אדם שנמצא למשל במוסד יומי, סליחה, לא במוסד יומי, הוא מאושפז באיזשהו מקום, אבל הוא שואל מתי תבוא ההסעה שלוקחת אותו הביתה. אז האם מותר לענות לו בעוד שעה או בעוד שעתיים? עד אז הוא לא יזכור לא את השאלה ולא את התשובה. השאלה הזאת היא שאלה מצוינת, מפני שההלכה מאוד זהירה בהלכות אמת ושקר. אם יש דבר אחד בתורה שהתורה אומרת לא רק שהוא אסור, אלא היא אומרת תתרחק ממנו, זאת אי אמירת אמת, מדבר שקר תרחק, שזה סגנון שאנחנו מכירים אותו בתקנות, בגזרות. פה התורה עצמה אומרת, מדבר שקר תרחק. וחכמים בעיקר דיברו על זה שלא רק שמדבר שקר תרחק, אלא הכי בעייתי זה כשאתה מנחיח פרקטיקה שאתה משקר באופן קבוע, זה נקרא בלשון הלכה, לימדו לשונה מדבר מרמה. מצד שני, זה לא פותר אותנו מחסד, זה לא פותר אותנו מהתמודדות. ולכן אני אגיד את הדבר הבא, גם עם דמנציה, לא צריך ולא נכון להתאמת איתו על אמת ושקר. אי אפשר לשכנע אותו, לא נצליח לשכנע אותו, האם הוא צודק או לא צודק. צריך למצוא את הדרך להגיד בנועם תשובה שתרגיע אותו, בלי לנסות, לא נצליח לשכנע אותו בשום דבר. צריך לענות תשובה שהיא עוסקת באפשרויות ולתת לו לבחור אחת משתי אפשרויות. צריך לתת תשובה שמרגיעה, שמסיחה. ואם צריך לשקר, אז יהיה מותר לשקר. אבל ולו בשבילנו, כדי שלא נתרגל לעניין הזה, וגם בשבילו, מתוך כבוד אליו, זה צריך להיות תמיד המוצא האחרון, ויכול להיות שהרבה פעמים משתמש בזה. אבל שנזכיר לעצמנו שזה המוצא האחרון, ולכן מה שקראת לו חצי אמת או שקר לבן, הוא מאוד משמעותי פה, אבל לא בגלל שחצי אמת היא לא שקר, אלא מפני שבזה שאנחנו מאלצים את עצמנו לשקול כל פעם מחדש, איך לנסח את אי אמירת אמת באופן שהיא תהיה מינימליסטית, זה עוזר לנו לשמור לעצמנו את העמוד שדרה המוסרי, אנחנו משתדלים להגיד אמת גם במקום שאין ברירה. ואם אין ברירה, אז נעשה את המינימום ההכרחי. מה לגבי בן אדם שהסוף שלו מתקרב, וכולם יודעים את זה כולל הוא, והוא מבקש לא להתאשפז בבית חולים יותר. הוא מעדיף, הוא רוצה למות בכבוד בבית, בנוחות של המיטה שלו, ליד המשפחה שלו, הוא לא רוצה להיכנס לבית חולים. מה אפשר לעשות במקרה כזה? כי מצד אחד אנחנו, לא, אנחנו רוצים לתת לו טיפול, אי אפשר להגיד לו, אתה לא מקבל יותר טיפול. מצד שני, צריך לכבד את מה שהוא מבקש, לא? כן, בהחלט. ואם הוא מוגדר כחולה הנוטה למות, אז בהחלט יש לו משקל, אבל אני אגיד דבר שלא תמיד יודעים אותו. הבחירה בטיפול, זה יכול להיות ביתי או במוסד שעוסק בזה, אבל בטיפול פליאטיבי, כלומר בטיפול שעוסק באיכות החיים ולא באריכות החיים, הוכחה פעמים רבות כמאריכת חיים. זאת אומרת, יש תקנה בחיים שהעובדה שאנחנו מתרכזים בלדאוג לאיכות החיים של האדם, היא מאריכת חיים יותר מאשר טיפולים מאריכי חיים מתחנה מסוימת. גם לולא ההודעה הזאת, אמרנו קודם שאדם מותר לו להגיד, אני מרים ידיים, פה הוא אפילו לא מרים ידיים, הוא בסך הכל אומר,
אני רוצה את הסביבה שלי, את האיכות שלי, את הקשר שלי עם ילדיי, וכשפועלים בצורה נבונה, בתנאים הללו, בוודאי בטיפול ביתי, נוצרים קשרים שאולי כל החיים לא יוכלו להגיע לשם, במשמעויות מאוד עמוקות של הטיפול ושל הקשר, והם גם מועילים לחולה וגם מועילים מאוד מאוד לבני המשפחה, ולכן זאת בחירה מלאה ולגיטימית של האדם לבחור איפה הוא חושב שזה יותר מתאים, גם אם המשמעות היא שבעצם זאת בחירה קודמת, עוד לפני השאלה בבית או לא בבית, הבחירה להרפות ולהגיד אנחנו עוברים מטיפול מעריך חיים לטיפול שהוא נותן איכות חיים, אז גם המערכת הרפואית כמובן, בראש ובראשונה, היא יודעת להגיד לאדם, זאת תחנה שתשקול את זה, או אפילו כדאי לעבור, אחר כך תעלה השאלה בבית או במוסד כזה או אחר שנותן שירותים כאלה. שאלה קצת שקשה לי בעצמי אפילו לשאול אותה, לגבי חולה שגוסס, לא עלינו, מותר להתפלל למותו של חולה שגוסס? דווקא לא לשלמה, כי הרי הוא לא יחזור למצב כמו שהוא היה לפני כן. זאת שאלה מצוינת, היא שאלה גם שאפשר עוד יותר להעמיק בה ולשאול, ומה אם הוא סובל, אפילו הוא עוד לא גוסס, אבל הוא מאוד מאוד סובל. מה מספרת על רבי, על רבי יהודה הנשיא, שהוא סבל מכאבים, לא מסופר שם שהוא גוסס, אבל שהוא סבל מכאבים, ועלתה שם בדיוק השאלה הזאת, ומהגמרא שהמשתמע, שזה לגיטימי להתפלל בצורה כזאת. זה יצר דיון בין הפוסקים, מה המגבלות, מתי כן, מתי לא, האם גם בני משפחה קרובים, שאולי לפעמים הם קצת נוגעים בדבר במובן שקשה להם וקשה להם לראות. למרות שהניסוח ההלכתי זה שיש מקרים שכן, אנחנו תמיד מייעצים למשפחה להתפלל בנוסח קצת שונה, לא רק להתפלל למותו של אדם, אלא להתפלל ולומר שבתחנה הזאת אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא שיעשה מה שטוב לחולה. אני חושב שכל אחד מבין שכששינית את נוסח התפילה שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה לניסוח שהשם יעשה את מה שטוב לחולה, הדברים הם ברורים, אבל לא אמרת. אני אספר לך משהו, סיפור מעניין. לפני כמה זמן התקשרה למוקד שלנו מישהי, והיא סיפרה ש... אמא שלה באה אליה בחלום בלילה, ואמרה לה שהיא הרגה אותה, לא ישימה אותה, שהיא הרגה אותה. עכשיו, אנחנו כמובן לא פסיכולוגים ולא מפענחי חלומות, אבל האישה ידעה להגיד, או לדעתה, מה הסיבה לכך. היא אמרה שהסיבה היא בגלל שבזמן שאמא הייתה חולה, מאוד מאוד התייסרה, היא התפללה לטובת אמא שהקדוש ברוך הוא יקצר את ימיה. ועכשיו היא מבינה שיש לה נקיפות מצפון, זה מאוד מחזק ומחדל את העניין, שאנחנו צריכים, מי אנחנו שאנחנו יודעים להגיד כאלה דברים? אנחנו יכולים לחשוב מה טוב, אבל נכון יותר להתפלל בנוסח שהקדוש ברוך הוא יעשה מה שטוב לחולה, וכפי שאמרתי קודם, גם המשפחה מבינה שכשעוברים לניסוח הזה, זאת אמירה. אני לא יודעת אם זו שאלה שונה, או אולי מצטרפת לשאלה הקודמת, אבל יש גבול למה שבני משפחה צריכים לעשות למען חולה? יש מקום שהם יכולים להגיד לא? שאלה טובה, קשה, ומשפחות מתייסרות בשאלה הזאת. אני רוצה להתייחס אליה בשתי זירות. זירה אחת שקשורה לשאלת היחס שבין בדרך כלל כיבוד הורים, אבל זה לא חייב להיות כיבוד הורים, זה יכול להיות גם בן זוג, אבל נגיד עכשיו כיבוד הורים, שזה באמת, אני רוצה לעשות לאמא, לאבא, הכל בכל מקרה, ולהביא אותם הביתה וכו' וכו', לבין, אבל יש איזשהו גבול שכשאתה חוצה אותו, זה פוגע בזוגיות שלך, זה פוגע בהורות שלך, והאם זה לגיטימי להגיע באיזושהי תחנה ולהגיד, לא כל דבר, לא בכל מקרה, לא בכל מחיר, אז אני אגיד, קודם כל, כדי שאתה תהיה מטפל טוב בהורים שלך, אתה צריך לדאוג לעצמך. ואם לא תשים גבול לטיפול הזה, אז גם לא תהיה מטפל טוב.
ודבר שני, באמת באמת בקצה יש גבול למה שאדם מצווה לעשות. וגם לא בטוח שטוב לעשות הכל בכל מחיר, כי יש מחיר לדבר הזה שלא, שעלול להיות לפגוע גם בהורה עצמו. אז לכן התשובה בזירה הזאת היא, כן, יש גבול שצריך להיזהר לא להגיע אליו, וכשמודעים אליו ומדברים עליו, עם בני הזוג ועם הילדים, אז יותר קל לשים גבולות. אני גם אגיד שגם בתחום הכלכלי זה נורא והיום, אבל עולות שאלות לפעמים. האם הערכה של חודשיים, שלושה, שעולה מיליון שקל, אז אני עכשיו צריך, ואין רכוש כזה, זה הרכוש שלי, זה לא עכשיו שרכוש העולם. אז אלה שאלות שבאמת צריך לדון בהן נקודתית, ומה משמעותן, אבל אני כן אגיד, שכמו שאמרנו על סוגיית סוף החיים, האם מותר לאדם לא לרצות להאריך את חייו, התשובה היא כן, ויש לך כמה סיפורים בגמרא. האם מותר לבני משפחה להגיד, אני לא מסוגל לעשות הכל, יש גבולות, התשובה היא כן, כיבוד הורים זה אחת המצוות החשובות ביותר, והיא צריכה מסירות נפש, אבל יש איזשהו גבול שצריך להיזהר מלחצות אותו, ושבו משפחה, ובמיוחד המטפל צריך לשמור על עצמו, להגיע להיות במשפחה בריאה וטובה, והשאלה אם להביא חולה הביתה שזקוק לסיוע כל הזמן, היא גם שאלה של מה טוב לחולה, אבל גם שאלה האם המשפחה מסוגלת לעשות את זה, ואם לא, אז בוא לחפש פתרונות אחרים, לא להינעל על ההנחה שיש רק דרך אחת, רק היא נכונה, וצריך לעשות אותה תמיד ובכל מחיר. הגיוני. אוקיי. אז קודם כל, אנחנו לקראת סיום. הטלפון של צוהר עד 120 נמצא על המצג, וגם אתם יכולים לחפש בגוגל צוהר עד 120, יש שם באמת אתר מאוד מאוד עם שפע של מידע ועם המון רצון לעזור, ואני מודה לכם באמת על על היוזמה הזאת, יוזמה מאוד מבורכת. תודה רבה שהיית איתי ודיברת על הנושאים הלא פשוטים האלה בכלל ועל הרגישים האלה. אם יש שאלות נוספות אז אתם יותר ממוזמנים להתקשר, הרבנים עונים והם באמת עם כל הרצון הטוב וכל הצריך, הם תמיד נמצאים שם, באמת 24/6, אני יכולה להגיד את זה מניסיון של לקוחות שלי. וזהו, אנחנו מסיימים, כולם ערב טוב ולילה טוב ובשורות טובות. ובאמת שנזכה כולנו להזדקן בכבוד, בלי איסורים עד 120, ואנחנו נתראה בלייב הבא. תודה רבה, כבוד הרב. תודה, אני כמובן אגיד שזה בחינם, מתוך שליחות עצומה, מכל הלב, ואל תחשבו שאתם מטרידים אותנו, בשביל זה אנחנו פה, אתם מוזמנים להתקשר, לכתוב, וואטסאפים, מה שצריך, אנחנו פה, הכל אפשר מתוך האתר. מקסים, באמת, תודה רבה. לילה טוב לכולם.